ולא שום דבר. אנחנו יודעים מה המחיר מהרגע הראשון. בשביל להביא את החטופים הביתה, המחיר שמדינת ישראל תשלם הוא ברור מהרגע הראשון. ואתה תומך בשחרור? אני תומך, אני טוען שזה צריך להיות כבר לפני 5 חודשים. אני חושב שמה שנעשה פה זה הונאה עצמית של הדרג המדיני במידה רבה, ויותר חמור מזה, הונאה של דעת הציבור בישראל ושל התקשורת הישראלית לא פחות. تلاميذك وزمايلك في الموساد اللي بيشاركوا في المفاوضات بيقولوا لنا احنا مش عارفين السنوار عايز ايه. هل الكلام ده حقيقي؟ قال له استنطاع، ده استعباط. سبحان ربك عندما تأتي الشهادة من على لسان أعد الأعداء. אתה חושב על ההודעה הרשמית של המוסד, אנשים שאתה מכיר היטב מקרוב שאומרים, זה חמאס הקשיח חמדות, סינואר לא רוצה עסקה, זה לא נתניהו, הודעה שגוררת ביקורת בגופי הביטחון האחרים, שב"כ, בצבא. לדעתי, כל מי שמכיר את החמאס יודע מה המחיר, והמחיר בשביל להביא את החייל החטוף האחרון, ואת החלל האחרון, הביתה הוא ברור לכל אחד ואחד. במוסד לא מכירים. الصفقة معروفة وواضحة من أول ثانية.